Hi there, welcome to the latest episode of my 10-Minute Moan. And the topic of this 10-Minute Moan is a look at the aid that appears to be stopped getting into Gaza. And it's not who you would think it is that's stopping it getting to Gaza. Now, this video that I'm about to show you is from an Israeli TV channel. I was tagged in a post about it on Twitter today, and I am unsure of the truth behind what's going on in Gaza, but I'm quite sure I am not going to sit and listen to a narrative pushed on me by people with a vested interest in it. We've been told for a long time that the bad Israelis are not letting aid get into Gaza. And when it does get in, they're doing a lot of horrible things to it. However, this video shows a different flip on that story. And I'm not going to decide for you which version of the story is correct or which is incorrect. I'm just going to present you with an alternative to what you're being pushed by your mainstream media in the United Kingdom. I'm well aware that one of the people talking in this video is an Israeli Armed Forces member, and it could be putting a bit of spin on it. And I'm quite sure there is some spin on the stories he tells. But I'm quite happy to accept that some of it, if not most of it, and potentially all of it, could be true. So watch the video, think about what you're seeing in front of your eyes, and make your own mind up. כמו שאתה רואה כאן בכרם שלום יש מעל 800 משאיות. הנתון הזה שחושף ראש מנהלת התיאום והקישור לעזה הוא בלתי נתפס. התמונות שתראו עכשיו מדהימות עוד יותר. זאת הפעם הראשונה מאז תחילת המלחמה שמצלמות הטלוויזיה נכנסות לכאן, לצד הפלסטיני של מעבר כרם שלום. תיעוד מבפנים שחושף את גודל השקר של האו"ם ושל ארגוני הסיוע. כמעט 60,000 משאיות סיוע נכנסו לעזה מאז תחילת המלחמה, יותר מ1,300,000 טון של סיוע הומניטרי, יותר מ32 מיליון ליטר של דלק, 52,000 ליטרים של מים, 27,000 טון גז לבישול, אבל הסיפור הגדול מתרחש כאן, 885 משאיות עם מאות טונות של ציוד, שמחכות כאן כבר חודשים ארוכים. הציוד הזה כבר לא יגיע לרצועת עזה, הכל כאן כבר פג תוקף, ותסתכלו כמה שהציוד הזה יכול היה להיות חיוני. חיתולים לילדים שנמצאים כאן כבר יותר משנה, ציוד לחורף שיכול היה לשמש עכשיו את תושבי רצועת עזה, גם נייר טואלט, כל זה הולך להשמדה. אם יש כל כך הרבה סיוע וצריך סיוע ברצועת עזה, אז איפה הבעיה? למה הוא תקוע פה? הבעיה המרכזית היא ביכולות השינוע וההפצה של הקהילה הבינלאומית. מהצד הישראלי אין מגבלה על כמות הסיוע שאפשר להכניס לרצועת עזה. כמו שאתה רואה, יש מעל 800 משאיות ומחכות לקהילה הבינלאומית שישלחו את המשאיות שלהם ואת הצוותים שלהם ויכניסו אותם לתוך הרצועה. ויש כאן את כל מה שהפלסטינים צריכים ליום-יום. סוכר, כמויות אדירות שכבר אפשר למצוא, כמויות גם אדירות של פסטות, רסק עגבניות, גם קפה, וכאן, שימו לב, זה כבר ציוד החורף, מעילים, סמיכות, כל מה שהם צריכים כדי לעבור את החורף בשלום, אבל כמו שאמרנו, ארגוני הסיוע לא באים כדי להעביר אותם לרצועת עזה. וארגוני הסיוע לא רק שמעכבים את הכנסת הסיוע, הם גם משקרים ומאשימים את ישראל. הנה, תקשיבו לזה. WFP has been able to get 2 trucks in. That's all. 2 trucks in the month of November. מנכ"לית ארגון המזון העולמי אמרה שבחודש נובמבר הכנסנו רק 2 משאיות לרצועת עזה כי ישראל לא מאפשרת לנו. שקר? שקר, ומי שאמר את זה לא מבין את המציאות בשטח מספיק טוב. ארגון המזון העולמי בחודש האחרון הכניס מעל 800 משאיות לתוך הרצועה. ושימו לב מה המשמעות לזה שהציוד לא מגיע לרצועת עזה. הארגז הזה שיש בו טונה, בשר, אורז, שמן, יכול להאכיל משפחה שלמה בת 10 נפשות במשך שבוע שלם. הארגזים האלה, גם הם תקועים כאן כבר חודשים ארוכים.
והאתגר של מתאם פעולות הממשלה בשטחים לא נגמר כאן. למרות ההתנהלות של ארגוני הסיוע, מדי יום נכנסות לרצועת עזה יותר מ-200 משאיות, ובצד השני ממתינים המחבלים של חמאס, שמנסים להשתלט על הסיוע, סיוע הומניטרי, שחלקו נופל לידיו ומאפשר את המשך הישרדותו. אחת הבעיות המרכזיות זה ההשתלטות של חמאס ברצועת עזה על המשאיות. איך מתמודדים עם זה? אנחנו עזרנו לקהילה הבינלאומית בלנסות לפתור את הבעיה הזאת במספר דרכים. חלק מהדרכים זה לפתוח נתיבים חדשים. זה לבוא עם הצעות על איך מכניסים את הסחורה ממקומות נוספים, כמו מעברים חדשים שנפתחו. וחלק אחר, איפה שיש אנשי חמאס, חמושים, שמנסים להשתלט על הסיוע, אנחנו גם נפגע בהם כמו שעשינו בעבר. כן אפשר להגיד שיש אבל ירידה בהשתלטות של חמאס על הסיוע, שאתם מצליחים לייצר סוג של מציאות אחרת? אנחנו רואים באופן ודאי ירידה במספר הפעמים שמנסים להשתלט על הסיוע בדרך למחסנים. סיוע שמגיע למחסנים, והוא רובו המוחלט, הוא מחולק על ידי הקהילה הבינלאומית. אנחנו מקבלים מהם גם עדכונים על העניין הזה. המשימה הזאת עליה אמון מהיום הראשון של המלחמה מתאם פעולות הממשלה בשטחים האלוף רסאן עליאן היא לא פשוטה, במובן מסוים גם מתסכלת, כשחלק גדול מהסיוע מגיע לידיים של האויב, אבל כולם כאן מבינים שהיא קריטית להמשך שעון החול של המלחמה. So there we go. Interesting, isn't it? And listen, if 10% of that's true, we've got a problem. If any of it's true, we've got a problem. Because it's not what we've been told. We've been told that this region needs more money. We need more money, we need more money, we need more aid, we need more aid, we need more aid. Yeah, it looks as if it's getting stockpiled inside Gaza and not taken down to where it's really needed. And that is not next to the Israeli border. So why do we keep getting told we need more money, we need more money, we need more money? They never run out of bullets or bombs, do they? If you enjoyed the video, give it a thumbs up. If you've not already done so, please hit the subscribe and the notifications bell. Please give me your comments below in the comments section. I always enjoy reading them. But most importantly of all, if you are using the horrific things that are going on in Gaza and spinning it for your own gain, not you, but everyone else, have a great day. Cheerio, bye now.